אומרים לנו כל הזמן, יש להם רוב, מה אתם רוצים? יש להם רוב. אבל גם רוב המכריע של בוחרות ובוחרי הימין לא העלו בדעתם שיעזו להשתמש ברוב הזה כדי לקחת את הזכויות שלהם, כדי לרמוס את הדמוקרטיה שלנו ולהפוך את ישראל בדיקטטורה. ואנחנו לא ניתן להם לעשות את זה. פשוט לא ניתן.